לסר אמר לי להחליף אותו היום, אז אמרתי אולי נעשה משהו שלא כל כך קשור למה שהרב לסר מדבר. אני מדבר קצת על, על מה שקרה בט"ו באב, מה שכתוב שלא היו ימים טובים לישראל. הגמרא בסוף מסכת תענית, כתוב שם כזה דבר. כתוב במשנה, אמר רבן שמעון בן גמליאל, לא היו ימים טובים לישראל כט"ו באב וכיום הכיפורים, שבהם בנות ירושלים יוצאות בכלי לבן שאולים כדי שלא לבייש את מי שאין לו, וכל הכלים טעונים טבילה, ובנות ירושלים יוצאות וחולות בכרמים, ומה הן אומרות? בחור סנה עיניך וראה מה אתה בורר לך, אל תיתן עיניך בנוי, תן עיניך במשפחה, שקר החן והבל היופי, אישה יראת השם היא תתעלל. ואומר תנו לה מפרי ידיה ויעללוה בשערים מעשיה, וכן הוא אומר, צנה וראינה בנות ציון במלך שלמה, בהתרה שיתרה לו אמו ביום חתונתו וביום שמחת ליבו. ביום חתונתו זה מתן תורה, וביום שמחת ליבו זה בניין בית המקדש שיבנה במהרה בימינו. אז בעצם כתוב פה שיש שתי ימים טובים, שהם הימים הכי טובים שהיו, שזה ט"ו באב ויום הכיפורים. שואלת הגמרא בתענית, בישלמה יום הכיפורים יום סליחה ומחילה. מובן למה זה יום, יום טוב. כי נמחלים עוונותיהם של ישראל. אלא ט"ו באב, מה קרה בט"ו באב? אמר רבי יהודה, אמר שמואל, יום שהותרו שבטים לבוא זה בזה. היה... יש דין של איסור הסבת נחלה. איסור הסבת נחלה נאמר מי הדור של אחרי בנות צלופחד עד שנגמר אותו דור, וכשנגמר אותו דור אז כבר היה מותר להסב נחלה, וזה נקרא הותרו שבטים לבוא זה בזה, כי לפני זה לא יכלו לבוא שבטים זה בזה. יש לזה רעיון מאוד מעניין, כתוב בפסוק אצל בנות צלופחד כתוב, לטוב בעיניהם תהיינה לנשים, אך למשפחת מטה אביהן תהיינה לנשים. זאת אומרת, הם היו חייבים להתחתן עם הבני דודים שלהם. כתוב בגמרא, במסכת בבא בתרא, שזה היה עצה טובה, הם לא היו חייבים. למה הם לא היו חייבים? אז המשך חוכמה אומר משהו מאוד מעניין. הוא אומר, אחד מהגזרות שיש, כתוב שכשבן אדם, לפני שהוא נולד, 40 יום קודם יצירת הוולד, אומרת הגמרא במסכת סוטה, אז נגזר על הבן אדם מי יהיה בת זוגו, בת פלוני לפלוני. עכשיו, זה גזרה מאת הקדוש ברוך הוא, זה דבר שלא יכול להשתנות. מצד שני אנחנו אומרים, תמיד כתוב, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. אדם, הכל נגזר עליו, אם יהיה חכם, יהיה עשיר, יהיה טיפש, הכל נגזר מיראת השם, אבל אם להיות צדיק או רשע, זה לא נגזר. זה אדם מחליט לבד. אצל בנות צלופחד יש לכאורה בעיה. הם הגיעו למשה רבינו, מה הם אמרו לו? אבינו מת במדבר. הוא עשה חטא, יש שיטה שהוא היה מקושש, יש שיטה שהוא היה מהמעפילים, אבל זה אדם שעשה עבירה מסוימת. בגלל העבירה הזאת הוא נפטר. ואחרי שהוא נפטר, בעצם נוצר הבעיה, מה יקרה עם הבנות שלו? כי אם הם התחתנו עם שבט אחר, הם ייקחו את הנחלה של שבט מנשה, שבט שלו, לשבט אחר. אם הוא לא היה חוטא,
אז הם יכלו להתחתן עם מי שהם רוצות. כי הוא היה מקבל את הנחלה. צלופחד היה מקבל את הנחלה. כיוון שצלופחד נפטר, אז לא היה ברירה. נוצרה פה בעיה של הסבת נחלה. אז לכאורה יש פה איזה סוג מסוים של סתירה מסוימת. אם אנחנו אומרים שהכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים, זאת אומרת מצוות לא נגזרו, עכשיו הם נולדו לפני שהוא חטא. אז רק אחרי שהוא חטא התברר שהם חייבים להתחתן עם בני דודים. לפני שהוא חטא לא היה ברור שהם צריכים להתחתן עם בני דודים. כי לפני שהוא חטא, אז הוא היה מקבל את כל הנחלה. בזה בעצם אומר המשך חוכמה, שזו הסיבה שאמרו להם שבעיקרון הם יכולים להתחתן עם מי שהם רוצות. למה? בגלל שהדין בת פלוני לפלוני שלהם היה לפני שהם נולדו. אבל אומר להם הקדוש ברוך הוא, תדעו לכם שהבת פלוני שלכם, הבן זוג שלכם, הבן זוג שלכם זה הבני דודים שלכם. אז זה נקרא יום שהותרו שבטים לבוא זה בזה. אומרת הגמרא, מהי דרוש? זה הדבר אשר ציווה השם לבנות צלופחד, דבר זה לא יהיה נוהג אלא בדור זה בלבד. זאת אומרת, האיסור הסבת נחלה היה נוהג רק בדור של אחרי דור המדבר, דור הנחלות. רבי בר בר חנה אומר, רבי יוחנן אומר, רבי יוסף אמר, נחמן, יום שהותר שבט בנימין לבוא בקהל, היה איסור. תודה רבה רבה. ברוך אתה אלינו אלוהים מלך העולם שהכל נהיה בדברי. היה איסור על השבטים להתחתן עם שבט בנימין, היה אחרי המעשה של פילגש בגבעה, ובט"ו באב הותר שבט בנימין לבוא בקהל. ולמה? בגלל שהם אומרת הגמור, מה היא דרוש? אמר רב, ממנו ולא מבנינו. אז רק כאילו הם דרשו שמה שהם בעצם נשבעו שלא ייתנו משבט בנימין, זה היה דווקא מהם ולא מבניהם, כי בעצם נשאר שם רק 600 אנשים מבני שבט בנימין, היה סיכוי שכל השבט הזה יימחק, ובעצם לכן הם גזרו שכולם יקרו להם נשים מכל השבטים. זה בעצם היה המקור של ההתחלה של ט"ו באב, זה קרה בעצם בט"ו באב, שאז בעצם הגיעו מכל השבטים, כל הבנות, ואז השבט בנימין הוא בעצם בחר נשים. יש אבל רק מקרה אחד, שזה כתוב שם שבכל המקרים, אז בעצם היה מגיע הבחור, והוא היה חוטף את האישה אצל שבט בנימין. כן? הבחור הוא היה חוטף את הבת. יש מקרה אחד שזה היה הפוך. רש"י מספר לנו בספר שמואל, שאול המלך אומר ליונתן בנו, בן אהבת המרדות, אני לא ידעתי כי בוחר אתה לבן ישי לבושתך ולבושת ערוות אמך. ונשאלת שם השאלה, מה שאול המלך רוצה מאמא של יונתן? הוא רוצה שיקלל את יונתן, למה הוא מקלל את אמא שלו? בן אהבת המרדות, מה הוא רוצה מאמא שלו? אומר רש"י, שבעצם כששבט בנימין הלך והיה צריך לחפש נשים, אחד מהם בני שבט בנימין, זה שאול המלך. שאול המלך הוא היה אחד מה-600 בחורים שהם נשארו מכל שבט בנימין, ואם הם לא היו לוקחים נשים, כל השבט היה נמחק. שאול המלך היה מאוד יפה, וכיוון שהוא היה מאוד יפה, אז לכן אשתו של שאול המלך, הבת זוג, היא בעצם חטפה אותו. הוא היה מאוד יפה. אז לכן הוא אמר לו בן אהבת המרדות. יש בספר ערוך לנר, הוא מתרץ לפי זה שאלה מאוד יפה שיש במסכת יבמות. גמרא במסכת יבמות מביאה שכשדוד המלך הרג את גוליית הפלישתי, אז שאול המלך הבטיח שמי שיהרוג את גוליית, הוא ייתן לו את הבת שלו לאישה, את מיכל.
הביא שאול המלך את מדיו, זאת אומרת, את הכובע שלו ואת המדים שלו, את, את הגלימה, וזה כתוב שזה כמידתו, זאת אומרת, זה ממש התאים לדוד, אז זה הדוגמה שהוא הולך להיות המלך. וכיוון ששאול המלך הוא היה גבוה מכל העם, הוא היה מאוד גבוה ודוד המלך לא, אז הבינו שזה בעצם סוג של נס, זה סימן שהוא הולך להיות מלך. מיד רצו למנות אותו למלך, ואז אמר דואג האדומי, עד שאתה שואל עליו אם הוא הגון למלכות או לא, תשאל עליו בכלל אם ראוי לבוא בקהל. מה הייתה הבעיה? כי בעצם דוד המלך הוא היה מצאצא של רות המואביה. הגיע אבנר, אמר לדואג, לא נכון, כתוב המוני ולא המונית, מואבי ולא מואבית. וממילא רות היא מצד של אנשים, אז ממילא הבנים שלה ראויים לבוא בקהל. אומרת הגמרא, שאל דואג אותו, הרי כתוב על דבר אשר לא תקדמו אתכם בלחם ובמים. הוא שאל אותו, סליחה, הרי כתוב ממזר, אז תגיד גם ממזר ולא ממזר, לא נכון. גם ממזר את אסורה בקהל. אז אמר לו, לא, כשמה כתוב על דבר אשר לא תקדמו אתכם בלחם ובמים, הטענה על המון ומואב הייתה שהם לא קדמו את אב ישראל כשהם יצאו ממצרים בלחם ובמים, איש דרכו לקדם ואישה אין דרכה לקדם. זאת אומרת, על אנשים לא היה טענה. וזה אבנר שתק, אבנר לא ענה על השאלה הזאת. בסוף אומרת הגמרא, שבעצם יש לזה גם תשובה, מה התשובה על זה? כל כבודה בת מלך פנימה. שואל ערוך לנר שם על המקום, ביבמות בדף ע"ו, למה אבנר לא ענה את התשובה הזאת? כתוב שאבנר שתק, לא ענה כל כבודה בת מלך פנימה, למה הוא לא ענה את זה? אומר ערוך לנר, שבעצם הוא פחד, כי בעצם אם הוא היה אומר דרכו של איש לקדם ואין דרכה של אישה לקדם, הוא היה בעצם פוגע במלכה, כי המלכה היא בעצם חטפה את שאול, אשתו של שאול המלך, והיא גם הייתה שם במקום, לכן הוא לא אמר את זה, אבל באמת הסיבה הזאת קיימת, ככה מסביר ערוך לנר שם. ממשיכה הגמרא ואומרת, להביא מים ולחם. לא, לא כתוב שהוא נשאר אחרון. לא, כאילו כולם... אבל אתה טען שהם פיקחו אותם, בסדר, אז הוא צנוע... לא, כאילו, בסדר, כי הוא היה ביישן. הוא היה ביישן. אבל היה כאילו טענה למה היא הגיעה אליו, זאת אומרת, הטענה הייתה על המלכה, לא עליו. זה לא קשור לך בלחם ומים. כן, לא, זה סוג של התנהגות, באופן עקרוני אתה צודק. אבל זה סוג דבר של התנהגות, זאת אומרת, זה... זה דוגמה, זה לא בקטע של... זה לא ממש אותו מקרה, זה ודאי. גם יש כלל, סתם, על מה שאתה מדבר, יש כלל שאם זה לשם שמיים, אין כזו טענה. זה בשביל להתחתן, אתה לא יכול להגיד את הטענה הזאת. יש אפילו... יש ספר איגרת שמואל של בעל המדרש שמואל. מביא אותו בהלכות... בסימן תף פי ב' זה מופיע בשערי תשובה. הוא שואל שאלה, מה קורה אם יש לבן אדם רק הזית מצא ויש לו עוד בן אדם לידו, הוא מתחלק איתו עם הזית מצא או שהוא יגנוב לו את זה? זה יכול להיות שזה שייך לשתיהם, זאת אומרת, הוא לא בטוח שזה שייך לזה. אז הוא אומר שבדיני מצוות, במצוות אין מושג של לכבד מישהו לפניך. כאילו, אם אתה יכול לזכות במצווה, וגם חבר שלך יכול לזכות במצווה, לא אומרים שכאילו... תפרגן את זה לשני.
ומוכיחים את זה, הוא מוכיח את זה משתי מקומות. מקום ראשון זה מיעקב אבינו, שהוא גנב את הברכות של עשיו. הוא לא אמר שעשיו מגיע לו. לא ידע. מה? לא, אני מדבר על הברכות. הברכות, הברכות. הוא גנב את הברכות מעשיו. יעקב אבינו הרי גנב את הברכות מעשיו. כן? הוא היה בכל, לא בגלל. לא משנה, יש לנו כל מיני הסברים, אבל למעשה הוא גנב את הברכות. הוא גנב כי הוא אחר שזה מגיע לו, ובצדק, עוד פעם, קודש ברוך הוא הסכים איתו, אנחנו לא נכנס עכשיו לכל הנושא הזה. אבל בשורה התחתונה זה היה גניבה של ברכות. ויש עוד מקרה כזה, כתוב אצל בועז, מגיע אליו רות המואבייה, היא רוצה להתחתן איתו, הוא אמר לה לא, יש גואל לפניי. מגיע הגואל, אז כתוב שם שהוא שואל, הוא אומר לו שכשתקנה את רות המואבייה, אז אתה תקבל את כל הדברים האלה. פה הוא קורא למואבייה, בדרך כלל הוא לא קורא למואבייה, רק שם הוא קרא למואבייה. למה הוא קרא למואבייה? אז אומר הגרת שמואל, הוא לא רצה שהגואל ייקח אותה, הוא רצה הוא להתחתן איתה. הוא ראה ברוח הקודש, יצא ממנו דוד המלך. הוא רוצה שדוד המלך יצא ממנו, לא ממישהו אחר. אז בשביל זה הוא קצת כזה, עשה לו כזה משחקים כזה. התחיל להסביר לו שתדע לך שלא פשוט, יש דין של מואבים, יש כאלה שאומרים שגם מואביה זה בעיה, היה פה דרגה ודומי כמו שאנחנו רואים. אז בעצם כאילו הוא רצה לעשות לו כזה, להוריד אותו מהסיפור. אז מזה מוכיח בספר גרש שמואל, שבמצוות אין דין של דיני קדימה. כי במצוות כולנו רוצים את המצוות. מה, בגלל שהוא אדם עם זקן יותר גדול למגיע לו את המצווה לפניי? אני גם רוצה לעשות מצווה. לעשות צדקה. מה, בגלל שהוא יותר מבוגר אז מגיע לו יותר, אני גם רוצה לעשות צדקה. אז בזה אין דין קדימה. במצוות אין דין קדימה. כי כל בן אדם צריך לדאוג לעצמו, לפק עלי שלו, משהו יהיה לו אחרי 120. כל אחד צריך לדאוג לעצמו. אולי אמר, יום שביטל בו הושע בן אלה פרוסדאות, שהושיב ירובם בנבט על הדרכים שלא יעלו ישראל הרגל. ואמר לאיזה שירצו יעלו. זאת אומרת, אז בעצם זה המקרה השלישי. אמרנו בינתיים, המקרה הראשון היה שאותרו שבטים לבוא זה בזה, זה מה שקרה בט"ו באב. הדבר השני היה שבט בנימין, והדבר השלישי, שביטלו את המשמרות ששמו, שלא יעלו לרגל בית המקדש. רב מתנה אמר, יום שניתנו בו הרוגי ביתר לקבורה. ואמר רב מתנה, אותו היום שניתנו בו הרוגי ביתר לקבורה, תקנו באבני הטוב והמיטיב, הטוב שלא הסריחו והמיטיב שניתנו לקבורה. זאת אומרת, אז גם על דבר כזה קטן, גם אומרים, את המקרה הראשון בעצם לא הבאתי. סליחה, משהו פה דילגתי. המקרה השלישי שכתוב שם, זה מה זה היה? זה היה יום שקלו בו מתי מדבר. מה זה שקלו בו מתי מדבר? מסביר רש"י. שקלו בו מתי מדבר. דאמרין בירושלמי, כל אותן 40 שנה שהיו ישראל במדבר, היה כרוז יוצא לפני משה כל ערב תשעה באב, ומכריז ואומר, צאו הכל לחפור. כולם היו יוצאים לחפור לעצמם, לכאורה סוג של קבר. והיה כל אחד מישראל יוצא וחופר לו קבר, שמא ימות קודם שיחפור, בעצם כל אחד היה משיג חופר לעצמו את הקבר, אם הוא ימות.
בערב היה כל אחד לאן מקברו, למחר היה הכרוז יוצא ומכריז יבדלו החיים מן המתים, וכל מי שהיה בו נפש חיים היה עומד ויוצא, ומי שהיה עתיד למות היה תולעת יוצא מטבורו ונכנס לתוך פיו ומת, היו קוברים אותו. כך הם היו יודעים כל שנה מי מת. ואחרי 40 שנה, אז פה רש"י אומר משהו קצת מוזר. הגיע תשעה באב, יצאו הכל לחפור, עמדו כולם חיים, ראו שהם חיים. אז הם אמרו, אולי התבלבלנו בזמנים, כיוון שראו כך, תמרו ואמרו, שמה טעינו בחשבון החודש, ואז חזרו, עשו ככה כמה פעמים, עד שהגיע ט"ו באב. זאת אומרת, הם היו, הם עשו ככה שבוע, עד שהגיע ט"ו באב. אז כולם שואלים, לכאורה, זה לא ט"ו באב, זה נגמר בתשעה באב, רק הם חשבו שאולי זה התבלבלו בחודש. מה הקשר לט"ו באב? אז בענף יוסף הוא מסביר שבעצם כל שנה היו מתים גם לא רק דווקא בתשעה באב. בתשעה באב זה היה כאילו המסה הכבדה. אבל היו מתים גם לא, אז, ולכן הם חשבו שאולי זה יהיה ביום אחר. לא שהם חשבו שהם יבלבלו. עכשיו לכאורה, יש שם תוספות מאוד מעניין. תוספות שואל, תוספות מביא את הסיפור הזה, תוספות אומר שכל שנה תשעה באב הם היו עושים קבר ושוכבים בארץ, הוא אומר כל שנה היו מתים כף א' אלף ופותרות. היו מתים כל שנה 21 אלף וקצת. ככה אומר תוספות. ושואל על זה המהרש"א שם, שזה לא מסתדר. למה? אם אנחנו מחשבנים, הם היו לכאורה, הגזרה שנגזרה הייתה לכאורה 37 שנים. כי בשנה 38 הם כבר נפסיק. עכשיו אם אנחנו נחשבן 21,000, נכפיל את זה ב-37, אנחנו נגיע ל-777,000. כמה עם ישראל היה במדבר? 603. זה לא מסתדר, מספר שלא מסתדר. אם זה 21,000, זה לא מסתדר. מה? 15,000 לשנה צריך להיות. ככה באמת אומר המהרש"א. אז המהרש"א באמת אומר שהיה 15,000 לשנה, וככה זה מסתדר יופי. בספר חוות יאיר, פשוט הוא מביא רעיון מעניין מרבי דוד אופנהיים. הוא היה גיסון נראה לי משהו כזה. אז הוא מביא משם רעיון שכשתשעה באב היה חל בשבת, כיוון שיש איסור אבלות בשבת, אז לא היו מתים בתשעה באב שחל בשבת. הוא עושה חשבון לפי השלושים, לפי החשבון של מולד הלבנה, אנחנו היום יש לנו גור חדזת, אנחנו יודעים כאילו בערך כמה פעמים יצא לנו תשעה באב בשבת. ולפי הכמות הזאת, אז הוא עשה חשבון, הוא גילה ש-21,000 זה יוצא מדויק. אם לא היו מתים בשבת, אז זה יוצא מדויק, שזה היה 21,000. אז ככה הוא טוען, שכאילו באמת לא היו מתים בשבת. המהרש"א באמת אמר כמוכם, שבאמת זה היה 15,000, ככה זה כנראה גם מסתדר אותו. רבי ורבי יוסף דאמת ערבי הוא יום שהיו פוסקים בו מלכרות עצים למערכה. דתניא רב אליעזר הגדול אומר מט"ו באב ואילך תשש כוחה של חמה ולא היו כורתים עצים למערכה לפי שאינם יבשים. זאת אומרת אחרי ט"ו באב אז כבר הכוח של החמה קצת יורד ואז העצים הם פחות יבשים, יש לחות.
אז כאילו זה היה סוג של סיום של המצווה, של כריתת עצים למערכה. אז כשהיו גורמים לכריתת עצים למערכה, היו עושים את השמחה הזאת של ט"ו באב. מכאן ואילך דה מוסיף יוסיף ודה לא מוסיף יאסף. מי שלא ממשיך ללמוד, אז הוא יאסף למעב, תוני רבי יוסף, מה יאוסף, אמר רבי יוסף תקברי אימי. ובאמת יש פירוש של רבינו גרשום שהוא אומר שכאילו ביום הזה אנשים, כאילו כיוון שתשש כוחה של חמה, אז בעצם הלילות יותר גדלים, אז צריך לכן להתחיל יותר ללמוד. כי במה שלומדים, בדרך כלל הרמב״ם אומר שעיקר מה שבאדם יודע זה מלימודי הלילה. אז בדרך כלל מה שהיה בזמנם, היו ביום עובדים ובלילה היו כולם לומדים. אז בלילות של הקיץ לא היה זמן, לא היה זמן כמעט של לילה, בגלל שהלילות היו מתחילים מאוד מאוחר. עכשיו לאט לאט הלילות גדלים, אז צריך להתחיל לחזור וללמוד. אומרת הגמרא, שבהם בנות ישראל יוצאים זה. אז אומרת הגמרא, מה היה התהליך שהן היו אומרות? דרך אגב, סתם יש בספר תפארת ישראל על המשתיות, הוא מבין לכאורה, הוא אומר מלא, הוא מבין שבט"ו באב היו מתעסקים עם רצועות וחולות בכרמים, מתעסקים עם השידוכים. אבל יום כיפור, זה נשמע... הוא אומר שזה נשמע קצת מוזר שזה מה שהם היו עושים. שמים מתעסקים בריקודים למצוא בן זוג. אבל כתוב שזה גם היה ביום כיפור. זה לא הסיבה? כתוב שכן, לכאורה במשנה כן כתוב שכן, לכן הוא שואל את השאלה הזאת. אבל זה קצת נראה אמירה לא כנראה מוזר. למה היום? למה היום לא? קודם כל כן. כן, זהו. אבל כתוב שזה הפסיק אחרי ש... הגמרא אומרת שזה הפסיק אחרי ש... התרגום על מגילת איכה אומר שזה הפסיק אחרי שחרב בית המקדש. מה? אחרי שחרב בית המקדש. כי הלשון של הפסוק באיכה זה בתולותיה נוגות והיא מר לה. אז אומר התרגום, בתולותיה נוגות, למה בתולותיה נוגות? כי אחרי שחרב בית המקדש, אז הפסיקו הדברים האלה. מאותה סיבה שכבר עוד הרב אמר שהיום זה פריצות. פעם זה היה מושג של נשים שמיים. לא, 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 לא. אני אומר, לא, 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 לא. לא התכוונתי לומר שזה. אני אומר... שזה סוג דבר שהיום היה, פעם היה מושג של, היו מגיעים מכוערות והיו אומרים, תנו, קחו מקריכם לשם שמיים. היום יבואו מכוערות ויגידו את זה? יכולים להמשיך להגיד. אבל אז הם היו מוצאים סביב בן זוג. כן, לא, כי בעצם מה שהיו מחפשים זה את ה... כן. לא, מה הסיבה שהם אומרים? הוא מסביר, איך קוראים לנו? יש ב... הביאור הגרו, בתקילת תבן העזר, הוא מסביר, זה סתם מעניין, כאילו, למשל, הגמרא בכתובות אומרת, אין אישה אלא לנוי, אין אישה אלא לבנים, אין אישה אלא לתכשיטי אישה. יש שלושה דברים שיש, או לבנים, או לנוי או לתכשיטים. וזה בעצם שלושת הדברים שהן היו אומרות פה. מה הן היו אומרות? בחור שנא עיניך. יפיפיות אומרים, תנו עיניכם ביופי, שזה לנוי. מיוחסות, תנו עיניכם במשפחה, זה לבנים. כאילו, אם יש יחוס, אז הבנים יצאו כנראה גם בסדר. עשירות אומרים, תנו עיניכם בבעלי ממון.
זה תכשיטי אישה, כאילו, כי להם יש את הכי הרבה כסף. אז בעצם זה שלושת הדברים. גם כשמגרשים אישה, אז יש גמורה במסכת בסוף גיטי. על הסיבות שמגרשים אישה. מה? גמרא בסוף מסכת גיטין מדברת על מה מגרשים אישה. בית שמאי אומרים, לא יגרש אדם את אשתו, אלא אם כן מצא בה דבר ערווה שנאמר, כי מצא בה ערווה דבר. זאת אומרת, לפי בית שמאי אסור לגרש אישה, אלא אם כן הוא מצא בה דבר של דבר איסור, דבר ערווה. זה לכאורה סוג של יראת שמאי, זה סוג של המיוחסות. בית הלל אומרים, אפילו הקדיח את תבשילו, שנאמר, כי מצא בה ערוות דבר. מה? לא, הם חולקים, בית הלל חולקים. יש שלוש דעות על מה אפשר לגרש אישה. שיטה ראשונה, אפשר לגרש רק אם מצא בה ערוות דבר, זה שיטתם של בית שמאי. שיטתם של בית הלל זה שאפילו הקדיח את תבשילו, וכמובן שכמובן הקדיח את תבשילו זה שידאגה שהתבשיל שלא יהיה מקולקל, לא שסתם יתקלקל האוכל. וזה רבי עקיבא. רבי עקיבא אומר, אפילו מצא אחרת נאה ממנה, שנאמר והיה אם לא תמצא אחרת מעיניו. עכשיו, שלושת הדברים האלה באמת מקבילים בדיוק למקרים האלה. כי בעצם, פה אמרנו שמה, יש אישה או לבנים, או ליופי, או לתכשיטים. אז רבי עקיבא אוכל שאין אישה אלא ליופי, ואז מילא אם הוא מצא אחת נאה ממנה, אז הוא יכול לגרש אותה. בית שמאי אומרים שדווקא לייחוס. וכאילו זה המחלוקת בעצם של שלושת הדעות פה. לא כך הצלחתי את זה, אבל אולי האמת נראה לי אמר שופה מסביר את זה. כן, אז יש פה בעצם כאילו שלושת הדברים, זה גם אותו דברים שיש פה שלושה דברים. אז זה בעצם די מקביל. אז אמרנו שמה שיפיפיות אומרות, תנו עיניכם ביופי, שאין אישה אלה ליופי, מיוחסות שבהן אומרות, תנו עיניכם למשפחה, לפי שאין אישה אלה לבנים. והשירות אומרות, תנו עיניכם לבעלי ממון. המכוערות מה הם אומרים? תקחו מכיכם לשם שמיים, ובלבד שתעטרונו בזהובים. אז לכאורה כולם שואלים, מה זה הדבר הזה? אתה גם לוקח מכוערת וגם צריך לתר אותה בזהובים. אז התשובה המקובלת היא בעצם זה הגמרא במסכת נדרים. כתוב במסכת נדרים, מעשה באחד שנדר הנאה הוא נדר הנאה מבת אחותו, את אשתו, בקיצור, לקחו אותה לבית של רבי שמואל, הוא ייפה אותה, ואז הוא שאל אותה, מזה נדרת? הוא אמר לו, לא מזה נדרתי. היא בעצם לא היה להם כסף, אז לאט לאט היא התקערה.
ואז רבי ישמעאל הוא דאג לה, היא פעה אותה, כתוב שעשה לה שן של זהב, והייתה נראית יפה. ואז רבי ישמעאל אמר, בנות ישראל נאות הן ולשניות מנבלתן. זה בעצם המשפט שנשאר עד היום. אז בעצם המשפט שהוא בעצם רוצה להגיד פה רבי ישמעאל, זה בעצם אין פה יופי או כיעור. הכיעור הוא נוגרם מזה שאין להם כסף. זה בעצם מה שאומרות להם המכוערות. אנחנו לא באמת מכוערות. פה אתה גם תקבל, בעצם אתה לקחת אישה יפה, אז אתה מרגיש שזה. פה אתה גם לוקח לשם שמיים, וגם בסוף תקבל אישה יפה. כי אם תאתר אותה בזהובים, תהיה אותו יפה כמו היפה שהייתה לפניך. אז גם אתה תרגיש שאתה צדיק, וגם... כן. כן. דרך אגב, כמו אומרת על זה שזה בעצם הפסוק, שקר אכן, זה שקר אכן, זה אלה שאומרות שהעיקר זה יופי. סליחה, שקר אכן זה של המיוחסות, אבל היופי זה של היפות, ישיירת השם את התעדל, זה שהוא לוקח לשם שמיים. עכשיו, אחר כך יכול להיות שזה אחד מהסיבות שאנחנו אומרים שאנחנו תמיד אומרים כיצד מאגדים לפני הקלה, קלה כמות שהיא, בית שמיים, זה בית שמיים, בית הלל אומרים קלה נאה וחסודה. אז כולם שואלים, הרי איש הייתה חגרת או שובה, אתם אומרים קלה נאה וחסודה, כך כתוב הגמרא בכתובות, אומרת הגמרא, שמי שלקח מכך רע מן השוק ישפכנו בעיניו ויגננו בעיניו. יש בני או ידע שהוא שואל, אנשים מגיעים היום לחתונה, אף אחד לא אומר על הקלה שהיא קלה נאה וחסודה, אף אחד לא מדבר בכלל. מגיעים, מוקדים, אומרים מזל טוב והולכים. למה לא עושים את זה? ככה הוא שואל, נמצא בברוכס בדף ו'. אז הוא עונה, תשובה מאוד יפה, הוא אומר שבעצם אם נחשוב שבן אדם למשל, אומר, זה בדיוק הדמיון שאנחנו אומרים, אדם שלקח מכך רע מן השוק, ישפכנו בעיניו או יגננו בעיניו. מה הכוונה ישפכנו בעיניו או יגננו בעיניו? נראה בן אדם למשל קנה רכב. אתה מתחיל לבוא ולבלבל לו את השכל שהרכב הזה טוב, הרכב הזה טוב, הרכב הזה טוב, הרכב הזה טוב. אומר לו זה 10 פעמים, הוא מתחיל להבין שכנראה משהו פה לא טוב. אחרת מה פתאום בן אדם מגיע לדבר איתי כל כך הרבה. הוא מגיע בן אדם לדבר איתך, כנראה שיש פה איזה בעיה מסוימת. זאת אומרת שזו הסיבה שבעצם היום לא מדברים.
כי היום כנראה הדור בנוי הוא על העובדה שאם אתה מדבר יותר מדי, מבינים שיש פה בעיה. אז נדיפים לדבר. ככה אומר בן יהודה. נכון. איך תגידו שהיא יפה? אלא היא יפה בעינת, אלא זה פירוצים. היא יפה בעינת, בעינת היא יפה. לא, גם למעשה אין, בוא נאמר ככה, שקר, מבחינת ההלוכה, הייצור שלו הוא רק, כאילו בשביל שבנה מרגיש טוב, זה סוג דבר שעוד פעם, הכניסו לנו את זה בתוך זה, אבל מבחינת ה... לפי רוב הדעות, החופץ חיים מביא בהלכות לשון הרע, האיסור של שקר הוא כשזה להרוויח משהו בבייזין. כשעשות לבן אדם מצב רוח טוב, לא בטוח שיש איסור כזה גדול. כן, זה שלום בית. אז אתה עושה לבן אדם מצב רוח טוב, זה גם דבר טוב. בואו נגיד אולי איזה כמה דברים מהגדות החורבן שראיתי סתם, כמו הוא אומרת, במסכת... אמור מספרת שכשציטוס החריב את בית המקדש הוא נסע בספינה ואז הגיע מעמד נחשול של מים ורצה להטביע אותו. אמר כמדומה אני שאלוהים של אלו אין גבורתו אלא במים. בא פרו תיבוא במים, בא סיסרא תיבוא במים, כל פעם זה צורת הנקמה שלו מהסונים. אף הוא עומד עליי לטובני במים, אם גיבור הוא יעלה ליבשה ויעשה עימים במלחמה. יצאה בת קול ואמרה לו רשע בן רשע בן בנו של עשיו הרשע, בריאה קלה יש לי בעולמי ויתוש מה. ועומד אמרה מה יקרה ליתוש, מה יקרה לבריאה קלה, דמעל נאיסלי ומפקל איסלי היא רק אוכלת ולא מוציאה. והיתוש הזה נקר במחו 7 שנים. אבל זה גמרא שקצת סתומה, כי כתוב שבסופו של דבר מצאו את הציפור הזאת, הייתה, את היתוש הזה הוא היה בגודל של ציפור או בגודל של גוזל. למה זה הגיע לכזה דבר וגם היה כל הסיפור? בעצם יתוש זה סוג דבר ש... הגמורה מחפשת במסכת שבת, היא מחפשת למה נוצרו, יש כל מיני דברים שלא לא מבינים בשביל מה הם נוצרו. אחד מהם זה היה היתוש. הוא אומר שהוא נוצר לתרופה לאיזה משהו. זאת אומרת, יש דברים שזה נראה לך שאין להם שום שימוש בעולם. יש להם שימוש שאנחנו לא יודעים למה הוא. זה מה שהוא אמר לו, שיש לו בריאה קלה בעולמי, בריאה קלה שאנחנו אפילו לא יודעים למה היא נוצרה. כתוב שם שבהתחלה לא יודע אפילו למה היא נוצרה. ובסופו של דבר, יש לה כן שימוש. והיתוש הזה, הוא נקר במוחו 7 שנים. ובסוף, כיוון שהוא היה בעצם, טיטוס היה נחשב כסוג של כופר בעיקר, הוא היה צריך כתרה, הוא בעצם פגע בקדושת עם ישראל, הוא פגע בבית המקדש. אז לכן הוא היה צריך טהרה של מצורע. ולכן בעצם הגיע פה סוג של ציפור. שזה בעצם מה שהוא קיבל בסוף, הוא קיבל סוג של ציפור, ציפור דרור במשקל 2 ליטרים. במשקל 2 סלעים. עכשיו, אחד מהדברים, כשהוא תמיד מוזרים, זה כתוב שכששלמה המלך נשא את בת פרעה, אז יצא
עמד גבריאל, נעץ קנה בים, ועליו עמד כרך גדול של רומי. בעצם מזה נוצרה רומי. עכשיו, זה סוג דבר שקודם כל הוא קצת מוזר, כי מבחינת הטבע, דרך אגב, עד היום יש כזה דבר להלכה. להלכה, יש דין שאם אתם מגיעים למקומות שיש ערים וגבעות, אז צריכים להגיד, ברוך עושה מעשה בראשית. יש ארץ אחת שאם מגיעים ורואים שם ערים, לא אומרים את הברכה הזאת, והארץ הזאת היא איטליה. ככה כתוב פשוט בצל החוכמה. עכשיו, למה? כי זה נוצר עוד לפני זה. ככה כתוב ב... הוא מביא את זה, פשוט בצל החוכמה מביא את זה. עכשיו, עכשיו, זה אחד מה... אז היה פעם אחת... עכשיו, זה דבר, קודם כל, זה קצת... אין לזה כל כך הסבר עם הטבע, בגלל שכאילו, זה סוג דבר שכאילו, זה פתאום... הרי זה ארץ ענקית, איטליה. איך זה פתאום נוצר, ולא כתוב בשום מקום אצלנו בספרים. מדבר על זה בן ישחיים, מדבר על זה בן יהוידע, מדברים על זה הרבה. נעץ קנה בים. עכשיו, אם הוא נעץ קנה בים, זה ארץ, זאת אומרת, זה ארץ ענקית. זה לא מוזכר בשום מקום. אפילו לא מוזכר כאילו בספרי טבע, בספרי זה, כאילו, בספרים של היה... אף אחד לא מדבר על זה. לא, אבל בסדר, אתה צריך שזה יהיה לזה, כאילו, זה סוג דבר, זה לא היה לפני הרבה זמן. בתקופה של שלמה המלך, זה לא מבריאת העולם. עכשיו, יש לזה עוד בעיה, אם אתה כבר שואל, שיש לזה סתירה ממדרשים. יש לזה סתירה ממדרשים. במדרש רבי כתוב שבדור אנוש הגיעו המים עד קלבריה. אה? קלבריה זה דרום איטליה. זה מוזר. זה היה לפני משהו כמו 3-4 שנים, הייתי בסיציליה. וראיתי שם משהו מאוד מעניין. יש שם מקום, קוראים לזה אצ'י ריאלה. זאת אומרת, יש שם אחד מה... הרי געש שיש באיטליה, יש שני הרי געש, הרי געש ענקים. יש את האתנה, שזה הר געש הכי גדול באירופה, הוא נמצא בסיציליה. יש את הווזוב, שהוא נמצא ליד נפולי. עכשיו, זה הרי געש ענקים. עכשיו, כשמגיעים למה לסיציליה, רואים שזה בעצם, זה נוצר מהים עצמו. גבריאל הוא זה ששם קנה בים. כידוע, גבריאל הוא שר של אש. מיכאל הוא שר של מים, גבריאל הוא שר של אש. וכתוב שגבריאל הוא נעץ קנה בים. איך עובד שר של אש? מה הוא עושה? הרגש. בעצם מזה נוצרו שני הרי געש. אז שני הרי געש, בעצם יכול להיות שכל איטליה הייתה קיימת עד כמעט הסוף. מרומא, שזה בעצם האזור של... קצת מעל נפולי, זה נוצר בעצם מהרי געש. וזה נוצר ממש מהים, רואים את זה שם שזה נוצר ממש מהים. ועל זה כתוב, יש באיכה, אז כתוב בפסוק, כתוב... אחרי הפסוק, יש פה... אפשר שנייה את הדברים שמה? נסתכל בפסוק איכה. צריך את המגילת איכה שנייה, נראה שמה. שם פסוק. איפה זה?
הפסוק אומר, מה ידך מעד המלך הבת ירושלים, מה שבלך ונחמך בתולת בת ציון, כי גדול קיים שברך מיר פלח. מה זה כי גדול קיים שברך מיר פלח? אז בספר, בתורה תמימה, הוא מביא ספר ממישהו מפראג, אני לא זוכר את השם שלו, שהוא מסביר, מה זה כי גדול קיים שברך מיר פלח? הוא אומר שכתוב, לא נבנתה רומא, לא נבנתה צורה בחורבותה של ירושלים. זאת אומרת, הים סבל בגלל עם ישראל, בגלל שהחטא של שלמה המלך, שהוא נשא את בת פרעה, אז נבנתה רומא. אז בעצם הים הפסיד שטח. אז כגדול, זה נקרא כגדול קיים שברך. הוא בעצם, בגלל החטאים של עם ישראל, נבנתה רומי. כשבעזרת השם לעתיד לבוא, יבנה בית המקדש, אז תחרב רומי. ואז בעצם יחזרו המים. אז בעצם זה כגדול קיים שברך מיר פלח. אבל בזה, אני פעם חשבתי שיש בזה, יש סתירה בין הירושלמי לבבלי, מי היה זה שדעץ את הקנה. בבבלי באמת כתוב שזה היה גבריאל, שהוא שר של אש. אבל בירושלמי, כתוב שזה היה שר של מים. מיכאל. אז חשבתי שבעצם כשאתה נועץ קנה בים, אתה צריך אישור משני מלאכים. גם אישור מהמלאך של האש, שהוא יעשה לך בעצם את הקרקע, וגם אישור מהמלאך של המים, שהוא יסכים שיקחו לו פה את השטח שלו. אז אתה צריך אישור משני מלאכים. גם ממיכאל וגם מגבריאל. לכן במקום אחד כתוב שזה היה מיכאל, במקום שני כתוב שזה היה גבריאל, כי בעצם זה שני מלאכים צריכים אישור. צריך שמיכאל ייתן אישור, שיקחו לו את המים שלו, ושגבריאל ישים את הקרקע שלו. זה... אם אפשר רק לסיים, אם כבר דיברתי על ט"ו באב, אז אני אראה את התפארת ישראל שמסביר, בחור סנה עיניך, הוא אומר מה הכוונה בחור סנה עיניך, הוא ראה מה אתה בוחר לך. הוא אומר שכשעם ישראל חוזר בתשובה ביום כיפורים, הכוונה לבחור זה הכוונה לקדוש ברוך הוא. שהוא בוחר בנו שוב, זה מה שאנחנו אומרים לו, בחור סנה עיניך, אל תתן עיניך בנוי, תן עיניך במשפחה. עם ישראל יש לו את החלק של האבות הקדושים של אברהם, יצחק ויעקב. אז גם אם הוא אחרי שאנחנו לא כל כך מוצלחים, אולי עשינו עבירות, אבל יש לנו את הזכויות האבות שלנו. זה אומר, אל תיתן לך בנו, תיתן לך במשפחה. ואחרי זה הוא אומר, שקר החן והבל היופי, אישה יראת השם היא תתעלה. ולכן אומר, זה ביום חתונתו, ביום שמחת ליבו. ביום חתונתו זה מתן תורה, ביום שמחת ליבו זה בניין בית המקדש, שיבנה במהרה בימינו, אמן. אז מתן תורה בעצם היה גם ביום הכיפורים. אז לכן, בעצם, הקדוש ברוך הוא בוחר בנו שוב, תמיד, וזה הרעיון בעצם, שעוד פעם הקדוש ברוך הוא בוחר בנו. אם אפשר להגיד, אולי אותו דבר זה גם בט"ו באב, כי בט"ו באב כתוב ברבינו גרשום, שבעצם אנחנו חוזרים וממשיכים ללמוד. אז במילא, הקדוש ברוך הוא שוב בוחר בנו. וזה נקרא בחור סנה עיניך, הוא רואה מה אתה בוחר לך. בעצם הקדוש ברוך הוא שוב חוזר ובוחר בעם ישראל שיהיה חלק של חלקו ונחלתו.